שוב שאלות 807, חורף תשע"ב. כרגיל, לא כל כך מעניין אותי בשלב הראשון כל השאלה, אלא נתמקד רק בסעיף א'. נתונה פירמידה שבסיסה A, B, C, D הוא מגבילית. אני סתם עושה איזשהו סקר קצר ומהיר ומהיר לראות כמה אתם מרוכזים. האם יש סיכוי שזו פירמידה ישרה? נסו לענות בקבוצות, אני אנסה לראות כמה כן וכמה לא. האם יש סיכוי שפירמידה זו היא ישרה? סתם מין סקר קטן בקבוצות. ראו על זה, אני בינתיים אמשיך הלאה. משוואת מישור הבסיס A, B, C, D היא כזאת. אז יש לי את משוואת מישור הבסיס. הצגה פרמטית של ישר TB גם היא נתונה, אוקיי? קודם כל מבקשים למצוא את שיעורים של קודקוד B. אז חבר'ה, תראו, פה מדובר בלמצוא את נקודת החיתוך בין ישר נתון למישור נתון. אני אעשה את זה נורא מהר לפי השקפים. הרי ברור שאני בסך הכל אייצג נקודה אופיינית על הישר. כבר עשינו את זה במהלך המשדר, ונציב אותה במשוואת המישור. בכך נמצא איתי. בואו נראה איך זה נעשה בפועל. כמובן שזה מאוד, הסעיף הזה הוא באמת מאוד מאוד פשוט. הנה נקודה אופיינית. הנקודה הזאת מוצבת במשוואת המישור, נכון? המשתנה היחיד יהיה T, נחשב איתי, נציב איתי בחזרה בנקודה האופיינית ונקבל את נקודה B. מינוס שתיים, אפס, מינוס שמונה, ואני רואה כאן ככה קצת, אני מנסה לבזול לעבר ה, ה, התשובות, ואני מאוד מאוד שמח שכולם אומרים לא, וזה מוכיח אולי שגם אתם מרוכזים, או שאתם פשוט יודעים מתמטיקה היטב, פירמידה עם בסיס מקבילית לא תוכל להיות ישרה, מכיוון שלא ניתן לחסום מקבילית במעגל. אז אני שמח שאלה הן התשובות. אז יש לי פה קהל מאוד מאוד נבון, מרוכז וגם נבון. אוקיי, אז לגבי חישוב נקודה B, הבנו, כן, בין ישר למישור זה לא מהווה בעיה. הסיפור מתחיל בסעיף ב'. חברים, שימו לב, בשאלה הזאת אני יותר ארצה לדבר על אסטרטגיות פתרון. פחות להיכנס לכתיבת הפתרון עצמו, כי את זה תוכלו לעשות באמת באמת בלעדיי וביתר קלות. ואני רואה ששאלות uh, זורמות. בואו נעצור לעוד שאלה. איך? אנחנו לא נוכל... Uh... בטח לא נימנע מזה, יש כאן עוד שאלה. אה, האם אפשר בבגרות להשתמש במשפט שלא מופיע בדפי נוסחאות, או צריך להוכיח, להסביר מאיפה אני מביא... כאן איתן כהן, מעלה אדומים, אה, דקל וילנאי אורט. איתן, אין תשובה חד-חד משמעית. יש משפטים מסוימים שהם מותרים, גם אם לא מופיעים בבחינת בגרות, בתנאי שנקרא לזה משפטים או נוסחאות שקרובות, נגיד מספיק, לנוסחאות שמופיעות בדף הנוסחאות של בחינות הבגרות. ככלל, אני חושב שנוסחאות שמופיעות בבחינות הבגרות או משפטי הנדסה הם לחלוטין מספיקים, אוקיי? ואינני חושב שיש צורך ללמוד הרבה משפטים נוספים פרט למשפטים כאלה ואחרים שאנחנו מקבלים אותם גם כטיפים במסגרת חמש אונליין. אז אני חושב שלא אוכל לתת לך תשובה חד-חד משמעית. <אח> כן, זאת התשובה. סעיף ב', אלכסוני מקבילית ABCD נפגשים בנקודה M. אחת הנקודות M ו-D נמצאת על ציר X, ואחת מהן נמצאת על ציר Z. כבר איזה מהנקודות נמצאת על ציר X נמק. אז אני אסביר. אנחנו מדברים על שתי נקודות, אחת מהן M, השנייה היא D, כאשר אומרים לנו שאחד מהם נמצאת על ציר X, קודם כל חשוב להבין שנקודה שנמצאת על ציר X, אני לא יודע אם זה M או D, אבל אם היא נמצאת על ציר X היא בוודאות נראית ככה, X, 0, 0. כל נקודה נמצאת על ציר X, נקודת חיתוכים ציר X, שיעורי Y, שיעור, uh, שיעורי Z, שיעורים 0. נקודה נמצאת על ציר Z תהיה נקודה 0, 0, Z. אז מה שברור לחלוטין, שאם אני מציב את הנקודות האלה במשוואת המישור שלנו, אז אני מיד אמצא את השיעור החסר. אז בואו נסכים שלמצוא את שתי הנקודות האלה לא יהיה לנו ממש מסובך. עכשיו, בואו נניח שמצאנו את הנקודה, מה נותר לנו לקבוע? איזו נקודה היא e M, איזו נקודה היא e D. אבל אנחנו יודעים שלחסוני המקבילית חוצים זה את זה, לכן נבדוק בסך הכל באופן פשוט איזה נקודה נמצאת באמצע. אז קל להציב את זה או במשוואת האמצע, או חלוקת קטע ביחס נתון, או באמצעות וקטורים, אבל לא תהיה לנו שום בעיה לבדוק איזו נקודה נמצאת באמצע. כאן בסך הכל יש חישוב על פי הדרך שהסברתי למציאת נקודת חיתוך עם ציר x. אחרי זה מציאת נקודת חיתוך עם ציר Z, בדיקה פשוטה מאיזו נקודה, אז אנחנו רואים כאן כמובן שנקודה D תהיה 2, 0, 0, ונקודה M תהיה נקודה, אה, הנקודה השנייה, כי אנחנו רואים שנקודת M נמצאת בדיוק באמצע בין נקודה D לנקודה B, וזה עדיין לא ה... נקרא לזה הקטע המורכב של השאלה, אוקיי? הוא לא מחייב אותנו לאיזושהי חשיבה מאוד מאוד מיוחדת. בואו נעבור הלאה. ועכשיו אומרים את הדבר הבא. אומרים כך: דרך נקודה על ישר טיבי, שימו לב הישר טיבי זה הישר ההוא שיש לנו את משוואתו, אוקיי? דרך נקודה על ישר טיבי העבירו הנח למישור, אוקיי? המקביל, סליחה, למישור המקבילית A, B, C, D, אוקיי? האנך חותך, איבעתי את השאלה, האנך חותך את המישור בנקודה E. עכשיו שימו לב, כלל לא אמרו לנו אה, איזה נקודה העבירו כאן, אוקיי? אה, כן, האנך חותך את המישור בנקודה E, מצא הצגה פרמטרית של ישר ב-E. עכשיו תבינו דבר אחד. קודם כל, אני רוצה שאתם תבינו שמה שאנו רוצים למצוא זה את הדבר הבא. יכלו להגיד לנו באופן פשוט יותר, או דווקא מורכב יותר, תלוי איך מסתכלים על זה, חשב את משוואת הישר, או סליחה, את משוואת ההיטל של הישר BT על המישור A. t B, C, D. אני חוזר, אנו נדרשים למעשה לחשב את משוואת ההיטל של הישר הזה, אני אנסה לצייר אותו שיהיה אפילו ברור, ההיטל של הישר הזה על המישור A, B, C, D. איך מציירים היטל של ישר על מישור? הרי מספיק לנו שתי נקודות להטיל מאשר לקחת היטל של שתי נקודות של הישר על המישור. אז קודם כל, נקודה אחת ישנה, נקודה B בעצם משותפת לישר ולמישור, היא נקראת דרך אגב עקב של הישר על המישור, והנקודה השנייה תהיה נקודה E. כי לקחנו היטל של אחד הנקודות, לקחנו איזושהי נקודה, והנה ההיטל שלה, אוקיי? עכשיו, אם יהיה לנו שתי נקודות, אם תהיה לנו נקודה B, היא בעצם ישנה, ותהיה לנו גם נקודה E, במיידית נוכל למצוא כבר את משוואת המישור הזה, הישר הזה, סליחה. את הישר הזה נוכל לחשב. חבר'ה, אני רואה כאן שאלה, אני רואה כאן שאלה, אני מוכן להקדיש לה עוד דקה. בואו נראה גם את השאלה הזאת. אני בהחלט, אתם יודעים שיש שאלות, אז זה גם, אני יודע שיש גם תלמידים מאחורי השאלות האלה. שאלה לגיל, איתם כהן מעלה דומים דקל ולנאי אורט? איך אני יכול לדעת אם בשאלה של טריגום המרחב, אם אפשר למקם במערכת יצאים ולפתור עם וקטורים או לא? איתם, התשובה היא מאוד פשוטה. אם אפשרי, אז אפשר. זאת אומרת, אני ראיתי הרבה פעמים לתלמידים שלי שישנם תרגילים בטריגונומטריה, שנוח מאוד בעצם למקם את הצורה או את הגוף במערכת צירים, ואז זה מאוד עוזר לפתרון דווקא הגישה הוקטורית, כאשר אולי הכוונה המקורית הייתה שישתמש בטריגונומטריה, ויש גם אגב מקרים הפוכים. שבה שאלות שמלכתחילה הייתה כוונה, למשל, להשתמש באמצעות וקטורים, אנחנו פותרים באמצעות טריגונומטריה. לפעמים אנחנו אפילו משתמשים דווקא במספרים מרוכבים כדי לפתור שאלות בנושא של טריגונומטריה. אתה רשאי להפעיל את כל הכלים העומדים לרשותך כתלמיד למתמטיקה כדי לפתור את התרגיל, אוקיי? אין מגבלה. אוקיי, אז איפה היינו? אנחנו רוצים למצוא את ההיטל של אחת הנקודות. אז חבר'ה, מכיוון שזה לא באמת משנה מה היא תהיה הנקודה השנייה שאני לוקח, אני פשוט לוקח את הנקודה הזאת. למה הנקודה הזאת? כי היא נוכל לי, היא כבר ישנה. אני יכול כמובן להציב t שווה 1, t שווה 10, t שווה מינוס 17, ולמצוא נקודה אחרת על הישר הזה, אבל למה לי? יש לי כבר נקודה נתונה. עכשיו שימו לב, מהי הדרך שבה אני אמצא את נקודה E. הדבר הבא שאני הולך לעשות, אני הולך לרשום את משוואת הישר דרך נקודה 1, 2 מינוס 7, העובר דרך נקודה הזאת, נניח, נניח שהיא פה באיזשהו מקום, 1, 2 מינוס 7, והניצב למישור הנתון. אז ברור לי לגמרי שוקטור הכיוון של הישר הזה, הנה הישר המבוקש, וקטור הכיוון שלו כבר בעצם נתון, וקטור הכיוון של הישר הזה יהיה 2, 2 מינוס 1 כווקטור המקדמים של המישור הנתון. בואו נראה את זה קורה בשקפים. אז הנה, נבחר את הנקודה הזאת כפי שאמרתי לכם, אוקיי? משוואת ישר אל, זאת אומרת הניצב, אני משתמש בנקודה הזאת. בנקודה k כווקטור מקום, 2, 2 מינוס 1 משמש לי ככיוון הלקוח מהמישור הזה. עכשיו, ברגע שיש לי את משוואת הישר הזה, אז מלאכת מציאת נקודה e הופכת להיות מאוד פשוטה. נדמה לי שאפילו יותר מפעם אחת עשינו את זה במהלך המשדר של היום. שוב אני אקח נקודה אופיינית, אציב כמובן במשוואת המישור ואמצא את נקודה E. ברגע שנקודה E תהיה לי נתונה, אז כמובן אני בקלות אמצא את משוואת הישר העובר דרך נקודה B ודרך נקודה E. אז כמובן, אני ממש ממש מזמין אתכם להוריד את המצגת ולעבור על זה לאט. לחובבי הכדורגל שביניכם אנחנו בזמן פציעות, אנחנו ניקח עוד שתי דקות בלבד כדי לסיים את השאלה. אני מדלג על השלב שבו אנחנו מצאנו את ערכה או את שיעורי נקודה E כי זה ממש לא מסובך. ובסעיף האחרון של השאלה, סעיף ג' 2, בסעיף ג'2, מה שאנחנו רואים כאן, ג' ג'2, אני מחפש, אמצא את ההצגה הפרמטית, אה, הנה, אני שומע שיש גם שאלות ואני כן אתייחס אליהן, לשתי שאלות האחרונות, אנחנו נענה עליהן, אמצא את המצב הדדי בין הישר בי"א -E לאלכסון בי"ד. אז חברים, כמובן שיש לנו נקודה B, אז אנחנו לפחות יודעים שאם אני מדבר על B, E ו-B, D, על שני השרים האלה, מגבילים הם לא יהיו, מצטלבים הם לא יהיו, מכיוון שהם עוברים דרך אותה נקודה. אז כמובן שיכול להיות שחבר'ה ישימו לב שנקודה D נמצאת במקרה על ישר B, -E, או שתבדקו תלות ליניארית של וקטור BE ו-BD. אם הוקטורים האלה תלויים, אז הם יושבים על ישר אחד, אוקיי? דרך נוספת, פשוט להציב נקודה, ב, נניח את נקודה d, להציב את נקודה d ולראות האם היא מקיימת את BE. באחד מכמה שיטות שאתם מכירים, אתם בקלות תמצאו את המצב הדדי, שבמקרה שלנו b e d יושבים על ישר אחד, כפי שזה מודגם היטב היטב בחישוב כאן. חבר'ה, שאלות שלכם. בואו נראה את השאלות.